צהריים טובים, מילת הקדמה. הנושא הזה, למרות שהוא לא מופיע מפורשות ובמציע, תכף נראה אם מופיע או לא, הוא בעצם מפגיש כאן, אפשר לומר, עולמות שלמים ששומרים. היה על הנושא הזה אפשר לתת לא שיעור כללי אחד, אלא שבועיים מצופים של שיעורים. אנחנו ניגע בהרבה דברים, חלקם אני אתמצת, חלקם ניגע מלמעלה, חלקם גם קשורים למקומות של חמשת בדף הדורות, חלקם קשורים למקומות ששכחתי לשים. קיצור, אל דאגה באמת, נעשה את זה לאט בנחת, אבל אני אומר מראש שלא נקיף את כל מה שניתן להקיף מסביב לנושא הזה. טוב, הגמרא בפסחים, או יותר נכון, הרמב"ן בפסחים, זה דיון מסביב לסוגיה, בא נראה ובא נמצא, מעלה שאלה כדי חיוב שומר בגוי. המוצא, הרגע לסיפור כזה, הגמרא בפסחים דף ה', דנה במתח בין שני פסוקים מרכזיים, פסוק אחד אומר, לא יראה לך, שלך יהיה את ההורם, את ראש האחרים, בשל גבוה. דהיינו, אין זו, בא לי ובא לי מצא, על חמץ שאינו שלך. לא יראה לך, לך זה בעלות. חמץ זה בעלותך, אתה לא בא לי ובא לי מצא. חמץ שלא בבעלותך, אתה לא עובר בא לי ובא לי מצא. מצד שני כתוב, לא ימצא לכם. לא ימצא, לא כתוב, חמץ, צריך, צריך לנסה לבדי אחר. שם לא כתוב לכם, אבל בצד אחד כתוב לא יראה לך, בצד שני כתוב לא יימצא, לא יימצא הכוונה בכלל, לא יראה לך הכוונה רק שלך, יש כאן מתח בין שני הפסוקים, הגמרא הגיעה לפשרה היהודית, הפשרה היא שאם החמץ הוא בעלותו של הגוי לגמרי, גוי בא לבית שלך עם הסנדין שלו, אתה לא בא לי ובא להימצא. לעומת זאת, אם הגוי מפקיד אצלך את החמץ, אז לך יש אחריות כלפי החמץ, ואתה אומר בא לי לא בא לי מצא. דהיינו, לא חייבים בעלות גמורה, מספיקה אחריות על החפץ. אם אין אחריות, אז באמת פטורים. אז למשל, מישהו שעובד זר בבית שלו, עובד זר, עובד לחמץ של עצמו, מבחינה הלכתית, אין בעיה, לעומת זאת, אם גוי מפקיד אצלך חמץ, יש בעיה. כל זה, הגמרא בפסחים, אני כרגע לא נכנסתי לניתוח הנושא הזה, מהלבטה, זה נושא חשוב ועקרוני, אבל שייך למסכת פסחים. וכך הגמרא בכל אופן בונה את כל המערכת שלה. תוך כדי הדיון, עכשיו מתבטח למחלוקת בראשונים, איזה רמת שמירה? של השכר, של החימה, שורר, אני חושב שזה עלה או יעלה בשם היומיים בהקשרים מסוימים. בכל אופן, תוך כדי הדיון, על איזה חיוב מדובר בדיוק, אז הרמב"ן מעלה את השאלה הבאה. בהערת אגב, זה נמצא ברמב"נים בשנים האחרונות, מדוע הקלאסי של צנזר נמצא זה צנזר, כי הקטע הזה לא מופיע בעולם כשאני יודע את הצנזורה. מרמב"ן כך. מדומה בעיניי, גוי מפקיד ממון ביד ישראל, סתם, אינו מחויב בחיותו. דהי, גוי מפקיד, חמש עשרה יהודי, היהודי פטור משם בשלומי שומרים, שאין הגוי בדין דלת שומרים, דיראהו כתיב,
אפילו עדיף לגוי מן ההקדש, אתם אומרים, הקדש ראה הוא כתיב. ומיד נזיקים מעטי אנשור שנוכים נכתיב ראהו, וכן בכמה מקומות, אלא קיבל עליה אחריות, וכן פרוש כאמרינה, הסתם לא קיבל עליה אחריות, לב כלום. ורב הטעם אמרה את עדר שמין פירוש שלו, אבל מסתם אין גויים בדין שומרים. אז הרמב"ן אומר את זה על דרך האפשר. וכאן מדומה בעיניו, הוא לא משוכנע בזה, הוא לא סגור בנקודה הזאת, נראה לו כמדומה בעיניי שאין דיני שומרים כאשר גויים פקיד אצל יהודי. מה האמת? מי שיעבור על מסכת במציאה, מיטב ידיעתי, הוא לא ימצא את הדין הזה. כי לא כתוב במציאה בשום מקום שאין שמירה לעקום או אין שמירה בכלל של העקום. למרות זאת, הרמב"ן חושב כך, מי שהרבה יותר נחרץ זה הרמב"ם, פרק ב' מהלכות שכירות, שלושה דין אמרו בתורה ברבה שאומרים אינם אלו מטלטים של ישראל של הדיוט. אני מדגיש שני תנאים של ישראל ושל הדיוט, שנאמר כסף וכלים וכל מימה יצאו קרקעות, יצאו עבדים שיצאו לקרקעות, יצאו שטרות של תקופה ממון ויצאו הקדשות, שנאמר קטני של ראהו ויצאו נכסי עכו. מכאן אמרו חכמים, העבדים, השלות הקרקעות והקדשות, שומר חינם לא נשבע וכו'. אז אנחנו נמעט פה גם הקדש, גם עקום, מהפסוק ראהו, ושוב הלכה ה' הפגין הקדש, ואחר כך פדאו, הרי הוכלו עם עד שנטלו מיד השומר, עדיין הוא הפגין שזה הקדש, ואחר כך הוא פדא את זה או הפוך, וכן עקום שהפגין אחר כך נתגייר, כל אלו אין מהם כל דיני השומרים, עד שתחילתם מסופה נכסי הדיוט ונכסי ישראל. אז הרמב"ם פה בצורה חד משמעית, הוא לא כותב יראה לי, הוא לא מסתפק, הרמב"ם זה פשיטא שדיני שומרים הם אך ורק בישראל ובהדיוט, אבל זה לא כולל לא הקדש ולא גוי. עכשיו, מדוע הרמב"ן לא סגור על זה? כי כאמור במה זה מופיע. מה יש לנו בגמרא? יש לנו את המשנה דף נ"ו שמופיעה בעוד כמה מקומות. אין דברים שאין להם הונאה, עבדים, שטרות, קרקעות והקדשות. אין עוד תשמי כפר, עוד תשמי ד' וה', שומר חינם אינו נשבע, ונושא שכר אינו משלם. ולאחר מכן בגמרא, אני עברתי דף נ"ז נ"ב, אין עוד תשמי כפר, מינה למילי, ותן רואה במה. כל דבר פשע כלל, על שור, על חמור, על סעס, על פרט, הכל ידע שאומר חזר וכלל, כלל כל דבר כלל יתדן לכן הפרט, מה פרט מפורש, דבר המתעתל בגופו ממון, אבל כל דבר מתעתל בגופו ממון, יצאו קרקעות של מטלטל, יצאו עבדים שהוגשו לקרקעות, יצאו שטרות של מי שמטלטל בגופו ממון, הקדי שור, המכה ראהו, ולא הקדי. גם למטה יותר מסת שומע שכר, מנה למין כדי שראו וכו', הקדשות במכה ראה ולא שהקדש. אז נאמר בפרק הרביעי, שנכסי הקדש ממועטים מדיני שומרים. זה באמת כתוב. לא כתוב, כלומר בוא. יבוא מישהו ויגיד, אז בוא על דרך השתיקה, אם כתוב יצאו שטרות, יצאו עבדים, יצאו קרקעות, יצאו הקדשות, לא כתוב שום על גוי, המשנה נעשה על ידי כוללנית, אם המשנה הייתה רוצה להוציא גוי, יש לה פר, יש לה עט, יש לה דף, יכולה לכתוב, יצאו גם אנחנו. כמו שהרמב"ם יודע בפרק ב' הלכה א', לכתוב בעברית פשוטה וברורה שאני אשמרה לגוי. גם בידי הנשיא ידע את זה. אם הוא לא עשה את זה, כמה שהוא חושב אחרת.
וגג על פניו משתמר. מקידך, מה חשבון? אז א', קודם צריך לומר, שבמחילתא, וגם במחילתא דה רשב"י, ובשתי המחילתות, כתוב רעהו פרט האחרים. צריך גם לומר שמילה רעהו מופיע בפרשת שומרים ארבע פעמים, פעמיים בשומר חינם, פעמיים בשומר שכר, וגם חמש, אם אתה גם שואל, זה כתוב חמש פעמים, כל הזמן רעהו, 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 אז זה נקודה עקרונית. עכשיו, מה זה כולל? אז במחילתא, באמת, זה כולל פרט האחרים. והרמב״ם יכול לומר, אני כמו המחילתא, גם יכול לומר, אם המחילתא פרשה ורד ניסתם, ילמד סתום למפורש. מצד שני כאמור, בעובדה שהבד ניסותם, כאשר מפרש ארבע דברים אחרים, סתודר לי פתח לחשוב שזה כן וזה לא. על כל פנים, בא הרמב״ם ועושה את החשבון הבא. וחמדווה בעיניי, גוי מפקיד לא מיד ישראל סתם, לא מתחיל בחיים טוב, שאין הגוי מדין ארבעה שומרים, דראי וכתיב, פלודיף עם מן ההקדש, ומניין נזיקים מעטין שור שנוכרים מלכים ראיו, וכן בכמה מקומות. אז ארבעה נכנסים בחשבונות. בחשבון יש מקומות היחידים בהלכה שנאמר ראיו, ושם מעטין גם גוי, היות שמתאים גוי למרות האחרים, כאילו, הבן אומר, בבקר למדחת, ראי ממהל גם הפדש, גם גוי. שור של ישראל שנגח שור של אקו פתור, ושור של דיו שנגח שור של הקדש פתור, למה כתוב ראינו, שור זה שור ראינו, אז אם כתוב שם ראינו, זה ממהל גם וגם. אז גם בו, או בגנית אחרת, ראינו אומר, אחד כמוך. מה זה אחד כמוך? א' עדיון, ב' ישראל. כל מקום שכתוב ראינו, אז אומר, זה מוריד אוטומטית גם גוי, גם הקדש. זה החשבון של הרמב"ם. אפילו מבלי ערוץ המחילתא, הוא בא ואומר, ראינו תמיד כולל גם וגם. גם יהודי, הוא מוריד גם הקדש, כי הקדש לא חבר שלך, ומוריד גם גוי, כי גם גוי עורר, והוא לא ריח. פה, תפתחו סוגריים שנייה אחת, ואני זה הסוגריים, לא קריטי. התוספות שם במסכים הם בית, הם מתלבטים, האם צריך שני פסוקים, או פסוק אחד, מת גוי לרדיחוש. והם עובד מאוד כדבר, תקשור יבו מיורלין, זה האחר הוא מצליח תראי קראי כותי נוחים בגבוה, ומחד, מחם ממעטינם, ופה את כושר מה שצריך לקרוא לו, סתירה מדם, ואם נכון, יש שני פסוקים. מי שיסתכל שם, ומסתכלים את לא תרש פשאנס, ודבר מוקבד, שם הוא מוצא מרחיב בזה, עכשיו רבינו, דהך הוא מצליחן אחד אחד, מיוטי גוי וגבוה, וגבי עונה מצליחן תראי קראי, ואחרי זה בבא קמא, כמו שהרמב"ן, אחד יום את הקדש וגוי, ותרץ רבינו, וגבי עונה צליחן תראי קראי, אוקיי, וכו'. אני כרגע את המצאת השחשוב. יש פה התלבטות בתוספות, האם אני בא, האם ראינו צריך שני מיעוטים, אחד גוי, אחד הקדש? זאת אומרת, הקדש וגוי הם תופעות שונות. וממילא אני יכול למעט אחד ולא את השני, אני צריך שני פסוקים למעט כל אחד, או שכל מי שלא כמוך מתמעט. יכול להיות גוי, זה יכול להיות הקדש, יכול להיות חייזר, כל מי שלא דומה לך, הוא מתמעט. בכלל לא משנה כרגע למה. פסוק אחד מוציא את כולם. כמובן, זה פסוק גם למה. כי אם פסוק אחד מוציא את כולם, החשבון של הרמב"ן הוא חשבון סביר. זה מה שהרמב"ן תורם. ולדיבי גוי מן הקדש, כתיב ראינו, גם נזיקים, מתאים שלוש הולכים לכתיב ראינו. יש פסוק אחד, אני ממעט, גם גוי וגם הקדש.
אם איזה שני פסוקים, אז... זאת אומרת, צריך למצוא את הדרשה, יש פה שני פסוקים, אבל צריך למצוא את הדרשה. ואם אני צריך מיעוט נפרד להדש ונפרד לעקום, והגמרא לא עושה את זה, כי אנחנו באמת את רק הדש ועקום, אז יש אותו מקום איתון שגוי בני שומרון. אם אני אסכם את כל מה שראינו בינתיים, הסוגיה במרגע הרביעי טוענת שאין בני שומרון להדש. היא לא טוענת, קובעת. שאין דיני שמון בהדוש. למה? כי תני של ראי. מצד, עכשיו, הגמרא איננה מוקשו בבית בור. מצד אחד, במקומות אחרים, פגשנו שראי הוא, זה לא דווקא הגדל, זה קורה גם בוי. מצד שני, הגמרא פה מביאה פסוק אחד, ודרשה אחת, היא לא מוקשו על בויים, אז היא מלך, כתוב, הקדש מדין ראי מתמעט, עקום לא מתמעט מדין ראי. עכשיו פה אני צריך לחדר קצת את הנקודה הזאת. לכאורה, הטענה היא מאוד לא פשוטה. וכאן משתי סיבות. אחת עכשיו, אחת בעוד כמה דקות. הקדש שונה מאוד מגור. מה כתוב במשנה שם? עבדים, שטרות, קרקעות הקדשה. הבעיה בעבדים, שטרות וקרקעות, זה לא טיב הבעלות. זה לא מי הבעלים. זה לא הבן אדם שאתה רב איתו, או זה לא הבעל דבר שלך. מה הבעיה שם? זה טיב החפץ. החפץ הוא בעלות מסוים. עבדים, קרקעות, הם לא ניידים, שטרות הם כבר ממון, עבדים דומים לקרקעות. מדובר בעצם בחפצים שאינם אמונים על הסוף. מכל מיני סיבות. החפצים הם לא נשים ממון גמור, או עם נתינה גבולה. אתה לא יכול לתת דבר מופשט. אתה לא יכול לתת דבר שהוא קרקע. כי הקרקע ייתן אותך, אבל אתה תיתן לקרקע. בן אדם לא חייב שנותנים אותו. הבעיה בעבדים שלו בקרקעות, זה בחפצה. החפצה איננו דבר שאפשר לתת אותו. עכשיו, אני גם אומר, גם הקדש זה לא חפץ. הקדש בראש ובראשונה זה לא קדוש. זה לא באופן בסיסי, זה חפץ ממונים. זה חפץ כמו קדושה. נותן מישהו תפילין, אני בעצם נותן לו קדושה. נותן מישהו סבב תורה, נותן לו משהו קדוש. עובדה שאנחנו מעטים, הקדשות, ומצבינים את זה הרבה שעות בקרקעות, זה בכלל כאן קשור לבעלות. זה קשור לטיב החפץ. אני אומר, כמו ששטרות אין גופן ממון, אז גם תפילין אין גופן ממון, גופן קדושה. כמובן, יש שווי, בגלל שזה ביטוח לתפילין, בגלל שבפועל זה לא בכסף לקנות. אבל זה לא שהחפץ הוא חפץ ממוני. הוא חפץ עם קדושה. וממילא זה נכנס ברצף, זה קבוצה אחת. עבדים, שלא כבוד וקדשות, זה קבוצה אחת. זה קבוצה של דברים שהם לא ממוניים, אלא כמו כל אחד מהסיבה שלו, לא ממש ניתן לתת אותו לשני הממונים. בגוי זה לא ככה. הבעיה בגוי זו בעיה אחרת לחלוטין. זה בעיה בבעלות. הגומר, טלוויזיה של גור, או אני יודע מה, צלחת של גור, זה צלחת בלי צלחת של יהודי. החפץ זה לא חפץ. כל ההבדל הוא מי הבעלים. ואם אני חוזר עכשיו לשאלה אם זה שני פסוקים מסוג אחד, אם במקומות שאנחנו בעלות, אפשר בהחלט לטעון שצריך פרסודאי בפסוק אחד. אם אני בא ואומר, כי תן איש אל ראינו, אני מדבר על מערכות היחסים בין בני אדם. אני לא צריך את ראינו. ראינו זה בן אדם כמוך. גם עליון, גם ישראל. אז פסוק אחד מספיק. אבל פה, מי אומר לי שהמיעוט בכלל קשור לבעלות? גם מיעוט קשור בטיב החפץ. אז בוודאי שזה שני פסוקים. פסוק אחד, להגיד לי שהקדש לא חפץ מתמעט,
מזה אני לא אדבור. אם תהיה דרשה נוספת, מזה אני אוכל לדייק שגם מהם בעלים. אם יש עוד דרשה אחת, אז נקביל את הדרשה הזו לחפצים שאין גופה ממון, כמו של הפש לא באמת גופו ממון. אז לכן ההרחבה הזאת היא מאוד בעייתית. הרמב״ם והרמב״ם מניחים אקסיומטית שבאים בבעלות. אם אתה באים בבעלות, אז יש מקום לטענה שראהו מוציא כל מי שלא דומה לך. מי הבעל בבעלות, אלא הבעיה היא בחפץ, אין שום דרך להכניס אקו תחת המטריה הזו. אני חוזר ואומר, במחית הזה ככה, אבל בבבלי יש לי פיפוקים עמוקים, רק אמנם באמת יש, באמת יש ניהוד באקו, זה לא מופיע, המשנה שמופיע כמובן בנת החפצים, לא הבעלויות, אז מי אומר? אוקיי, בכל מקרה, הרמב״ם כאמור הוא מתלבט, הרמב״ם נחרץ, כמה טוב בשבות החמדל מעלים את הספרה הזאת, שקודם בטורמי, קודם בראשונים, יש לזה, אפשר לומר, תעודת מותר. הרמב״ם אומר את זה נחרץ, הרמב״ם מאוד נותן לזה, למרות שהוא מבין שזה מפורש, טוב אומרים את זה יותר כאיזשהו הערת אגב, אבל למה ישראל, הרמב״ם אגב של תוספות, בנוי על דיון ברמב״ם, בנוי על פסיקה של הרמב״ם, נותן השיטה הזו בתעודה משמעותית, הוא בשולחן ערוך ונפסק, והאחרים מנהלים אחר כך דיונים כבר שלבי, שלב ג', אבל זה נתפסת כמחובר. אוקיי, כאמור, השתיקה תמיד די מורמת. ועכשיו, מעבר לראיות, עכשיו בואו נשאל קצת מגופו של עניין. האם זה באמת סביר שלא יהיו בני שומרים בגור. פה, בעצם לשאול את עצמנו, איזה הלכות ברור שיש יהודים כמו לגוי, ואיזה הלכות ברור שיש פער ביניהם. וכאן, נצטרך לחלק בעצם את הלכות בשלוש קבוצות. קבוצה אחת, זה די פשוט שאין, שיש הבדל כזה. אין הדינים האלה נוהגים בגוי, אלא יש פער בין דין לגוי. זה שתי הלכות פשוט שהדינים נוהגים. יש לקבוצה באמצע שהיא היותר בעייתית, וכמובן ששומרים יהיה נשים אותה שם. נתחיל כך. רמב"ן, בפרשת שבוע, הוא מעלה תובנה שיש פשוטה מסברה, והוא מסביר אותה היטב. בדיוק מהנקודה הזאת. הוא מדבר שם לגבי דין של ריבית. לא תשיך להכריחה, אז ריבית, כל מי שלמד ללמד דוד חמישי, ריבית כמובן נוהג ביהודי, איסור ריבית, ראים יהודי לא בגוי. לא תשיך להכריחה, לא תשיך. אומר הרמב"ן, וביהו מכאן, שיהיה ריבית הנוכרי מותר. ולא הזכיר כגזל מגניבה, ופה הוא מניח, כמו הדעה דומיננטית בגמרא, שגזל רק הוא מסור. אומנם יש איזשהו בעיה מסוימת פה בסוף המסכת, אבל בגדול הדעה דומיננטית בראשונים, שגזל רק הוא מסור, וגם בגמרא אפשר לומר, והזכיר כגזל מגניבה, כמו שהוא גזל רק הוא מסור, אבל הריבי, שהוא נעשה לדעת שהם וברצונם, לא נאסר אלא מצד אחווה והחסד. כמו שציווה, רק ללכה כמוך. כמו שאמר אישון, אנחנו נגיד דבר ממך בנייה וכו'. הכמל, אמר, מה נברכה של אלוקיך? כי חסד אנחנו נעשה עם אחיו, כשם לו ריבית, כשם לו לצדקה. וכן השמיטה חסד באחיו, כמו אתם נוכלים, תיגוז וכבר לא ברכה. כי הכתוב לא יזכיר ברכה, מצדקה בחסדים, ובגזר נראה והונאה. אוקיי, הרמב"ן פה הוא נותן יסוד משמעותי, זה עליו הוא משורים גם בשביל קודמות. היסוד שהרמב"ן הוא פשוט. יש כמה מצוות שבאופן עקרוני, או באופן מעשי, סליחה, הם בעצם נוהגים בממונות. באופן עקרוני, שלושה
שם לא ממון, אלא חסד. וכאן הרמב"ן תופס צד בחקירה הבסיסית של תקנת הפרק החמישי, האם ריבית זה איסור גזל במשהו אחרת, או ריבית זה לא גזל, אלא זה מצווה של חסדים. אם נסביר את זה בשני משפטים, אדם יכול לבוא ולומר שלפי סוג של גזל, ככה משתמע בסוגיית הפתיחה של תקנת הפרק החמישי, גם אם כזה נכון אליו בגזל, לאו בריבית, לאו בהונאה, נתת את המאה שקל, אני אקח 120 בחזרה, נתתי 100, קיבלתי 120, אז 20 גנבתי. זה כמו נגיד למישהו, זה כמו כתוב, ארבעה שומרים, אתה משיב, אתה משיב משום פרה, אתה מקבל 2 בחזרה. השני הוא גזר, נתת אחד, אתה מקבל 2. נתת 100 שקל, אתה מקבל 120 שקל. וכך, יש תפיסה, ואגב, אהבתי, ואלף אחר דודה, כי זה הקטגורית מאוד לאורך כל מיני המיניים, צריך לדעת, זה כסף, אתה פשוט לוקח, אתה לוקח דבר שמגיע לך. בחילופים, אפשר לומר, תיסע אחרת לגמרי. אבל כאילו שמגיע לי, יש לי פרה, אני מזכיר אותה. הפרה שלי שווה 100 שקל, אני יודע את הפרה שלי שבוע, אני לוקח איזה 20 שקל שכירות, מה קרה? בסוף השורת, אני אקח את הפרה ששווה 100, ואת 20 שקל זה שכירות. יש לי דירה, הדירה שלה מיליון שקל, אני משכיר אותה ב-5,000 שקל, אבל בסוף אני קיבל את הדירה בחזרה בשווי שלה, ובינתיים קיבלתי כסף על שכירות. ואפשר עוד לשים עוד המון דוגמאות. מותר לתת כל הזמן להשכיר, אפשר להשכיר סירת קלה, אפשר להשכיר דירה, אפשר להשכיר מכונית, אפשר להשכיר טלפון, אפשר להשכיר כסף. מה זה ריבית? יש לי 1,000 שקל בכיס, תן 1,000 שקל, אני נותן לך שימוש בכסף הזה במשך חודש, אז תמיד תשלם לי 30 שקל שכירות. ממילא, בעצם, אני מקבל, בעצם זה לגיטימי לגמרי. אני מקבל חזרה את הקרן, והריבית זה שכירות. ממילא, זה לא כסף. אז מה זה? אז זה בעצם כסף לגיטימי. למה אתה עושה את זה? גמיד חסד. לאן אתה לא רוצה שאני אעשה חסד, מי לובר? פתוע תמיד, הרובה זה אדם עני. אם כסף תוות עמי את העמי, מה יהיה לו כנושא? הלובה הוא נזקק. ממילא אתה אומר, תעשה לו גמיד חסד. אז מצוות ריבי זה עשה לו חסד. ניקה נקמה נוספת, מפקיעה דרך לדבר יותר, שביתת כספים. זה פשיטה בפשיטה שאין שום חובה ממונית למכור את כל החובות שלו פעם בשבע שנים. זה לא בא מכל של משפט. זה בא מדי צדקה. דהיינו, אתה אומר, שוב פעם, לעני כשר, ללווה כשר, אז ממילא תשמט לעשות איתו טובה ולעזור. זה בעצם חלק מצד צדקה. כזכור ברמב"ם, מצוות הלוואה, זה דבר דבר יותר של מצוות צדקה. אז כחלק ממצווה הזאת, זה גם לא לקחת ריבית, זה גם פעם בשבע שנים נשמט. כל מזה מצוות צדקה, אין לזה דין ממוני, אלא זה חיוב צדקה. ואפשר כלומר, אותו דבר את מי שהיה בשנה שעברה, אז למדנו קידוש את דף ח', מניין מלאכות של קונה משכון, שדבר אחד תהיה צדקה, אם אינו קונה צדקה מניין, מכאן מאחור שהוא קונה משקור. שוב, פרשת שבוע. הבחור קונה את המשקור, ולמה אתה אומר לו להחזיר? ולך תהיה צדקה. אתה צריך, למרות שזה דמות שלך, צריך להחזיר. עכשיו אני חוזר לרמב"ן, מהרמב"ן. מי המכה של בית הנוכחי מותר, והזכיר גם בגזל מדינה כמו שהוא גזל גוי עשו. אבל הריבית שהוא נעשה לדעת שניהם ברצונם, הוא נעשה מצד האחווה והחסד. כמו שצילבת לך כמוך. וכמו שראשון על הפגיד דבר מבחן בריאה, לאמור קבע שנת השבע, שנת השמיטה, ואינך באחיך האביון, ואתה צריך לעשות לו חסד, על כן אמר, מה נברך לך? כי חסד דרך נעשה עם אחיו, כאשר בן בנו הרבית, תחשב לו לצדקה, לכן השמיטה חסד באחיו,
לא, דווקא פנקס, וכמה לא ברכה? כי הכתוב והסגר ברכה בצדקה וחסדים, לא בגזל. זה שאתה לא גנב, נגיד לך משברך. משברך מקבלים כאשר עושים צדקה. לא כאשר נמנעים מגניבה. וממנו מהרמב"ן, בעצם, כל מה ששייך דיני ממונות, שורת הדין, גוי יהודי שווים. אין הבדל בין יהודי גוי. אתה אסור לך לגנוב מגוי, אסור לך לקחת הונאה מגוי, מותר לך אבל דברים שבעצם מגיעים לך בדין, רק התורה מצווה לעשות טובה לאחיך, אני אומר, כמו שקרובי משפחה שאני עושה טובות, בדיוק כשאני עושה אנשים זרים, אז ממילא כל ישראל אחים זה לזה, זו תורה מצפה שתעשה חסד, ממילא בכל מקום שנמצא מצוות, שבעצם מצוות של חסד, אז התורה תאמר, רעך, אחיך, עמיתך וכדומה. וככה אני לא קם להסביר השוות המידע אותו סיפור, שהשוות המידע בעצם המוצא זכאי לקחת את זה, אלא התורה אמרה תעשה חסד עם המאבד וכן הלאה. אז כל דברים פשוטים, שכל הדברים הללו בעצם זה נראה יהודי ולא נכון. לכן, משקות, המידע, ריבית, שליטת כספים, אלו הדברים הפשוטים. מצד שני, גם לא פשיטה שדברים שהם בין ממונות מעיקר הדין, כמו שהרמב"ן אומר, אסור לגנוב מגוי, שם גוי יהודי שווה. וכאן, עכשיו, ממילא, הדבר הזה על פניו, גם כן. כאן זה נקודה אחת להדגיש, אני אומר, זה פשוט, זה לא פשוט לי שזה פשוט לכל הראשונים. אמרת, זה אחרת, תהיה פשוט, זה לא פשוט, אבל נגיד עוד כך. יש, למה זה פשוט? קודם כל, למה זה פשוט? לכאורה, אין הבדל יהודי לגוי לגבי ממון. יהודי לגוי אין הבדל ממוני. יש תחומים, שיש הבדל יהודי לגוי. ובעצם אפשר לסכם את זה בשני משפטים. תחום אחד זה קדושה, יש בכלל ישראל, יש קדושה. תחום שני, אני לא נכנס כרגע לזיקה בין השניים, תחום שני זה האחווה. כל ישראל אחים זה לזה, כל עם ישראל הם אחים, לשאול אמרנו כמה אחיך במצוות. אז יש בעצם כמו שני תחומים שפשוט שיהודי שונה מגוי. בקדושה אם אני אומר, נכון, אז יהודי יכול לכתוב ספר תורה, גוי לא יכול, גוי יכתוב ספר תורה פסוק. גוי יכתוב חילין, יאבד תפיל נשמע, פסוק. גוי וכן הלאה וכן הלאה. כנ"ל, כל מה שקשור לאחווה, כפי שראינו כרגע ברמב"ם. מאידך, מה שקשור, בעצם אין ממונות, בעלות, זה מושג יהודי. מושג אנושי. מושג בעלות, מושג אוניברסלי. ובתור שכזה, זה לא שאני יהודי בעלים או גוי בעלים, אלא שני בני אדם. זאת אומרת, אין בעצם פער בין יהודי לגוי, כל התחום הממוני. זה הבעלות מאיפה שלא הופיע, ואני חושב את זה בספר פוליטי כרגע, מאיפה שמושג הבעלות לא הגיע לעולם, בסופו של דבר זה הגיע לאדם בתור אדם. וכל מה שנוגע לתחום, נקרא לזה האוניברסלי, שמגיע לך בתור אדם, לא בתור יהודי, בתור אדם, יהודי וגוי שווים. להיות שיהודי וגוי שווים, כל כך בעצם קשה לדבר פה על יהודי לעומת גוי, כי הבעלות שלך, או השמירה שלך, או ההלוואה שלך, היא בתור בן אדם, לא בתור יהודי. ככה אני חושב פשוט מסברה. וממילא, לא צריך לומר, בכל מקום שנמצא במושגים אוניברסליים, זאת אומרת, הבדל בין יהודי לבין גוי. עכשיו, איפה זה, למה בכל מקום שזה לא כך פשוט? או, שוב, לי זה פשוט ביותר. אבל אני כן אומר שיש במות ועוד שתי גמרות שהן ככה בעיתון, בעיקר אנחנו הראשונים. יש מחד עם חוד הפלגים
שהיא מחלקת בין קניינים לוי וגוי. יהודי קונה בכסף, גוי במשיכה, יש די הפוכה. הגמרא שכאילו בונה שתי מערכות, שהקנייני יהודי וקנייני גוי הם לאו דווקא אותם קניינים. חשוב להדגיש, הגמרא יש קניין לגוי, יש קניין ליהודי. אני לא בהכרח עובדים באותה צלולה, אני מתקשר לזה. כאילו, לא ברור למה, אם אתה חושב שמשיכה יעזור יהודי בגוי בכסף יהודי, אני, כאילו, כל ימי הצטערתי על ההבחנה הזאת. בסופו של דבר, אין איזה הסבר טוב, אבל מניח דעתי, אבל זה כן נתון. בראשונים אחר כך יש ויכוחים וכל מיני קניינים נוספים, מי שזוכר בקידוש נ"ג, אז כל הזמן מדברים מהחליטים בעכו"ם, כי חסר לעכו"ם זה כבר מפורשת שקיים, אבל בסופו של דבר יש איזשהו פער מסוים שם, יש מה אצלנו, לפעמים ארץ, בשליחות לגורם. גם שם, אולי דקה אפילו נסתכל שם, אז זה ממחיש את הנושא בצורה טובה. אני עיינת מודבית, משהו כמו השליש או הרבע התחתון של העניין המובד. אמר משהו שאין שליחות לעכו. רב אשי אמר, כי אמרו אין שליחות לנוכרי, אני בתרומה. אבל בכל התורה כולה יש שליחות לנוכרי. והדבר אשי גברות היא, כאילו לא נכון. מה יש לתרומה דלא, נכנתם גם אתם, מה אתם בנושא בני ברית, וכל תורן מה בתורה, גמי הדברה שהיא ברות הדין. אני לא יודע, אני חושב שמשהו צדק לגמרי. תורה שלנו ככה, אין שליחות בתרומה, נכון, כי תרומה זה תרום של קדושה, אז בעולמות של קדושה באמת צריך יהודי, אבל בגוי הוא לא בהפרשה, הוא לא נמצא, אינו מותרת הפרשה, והוא לא יכול להבטחים קדושה תרומה. מצד שני, כל תורה כולה, לקנות, למכור, לקחת הלוואה וכו', למה לא? זה כפתור ממש כפתור הפרח. גוי לא יכול להיות דתיים שליח, יכול להיות מדברים המוניים. רק מה תוכל את זה? מבלי להיכנס כאן יותר מדי בהמשך הפרקים האחרונים, אני ככה, אני חושב שצריך להבין את זה, זה בא בשליחות. גוי רלוונטי לממון, יהודי רלוונטי לממון. הגמרא חושבת אבל, שיהיה שליח, זה לא דומה. השליח הוא בסך הכל מייצג אותי, הנציג זה לא כמוני. זה גם קשה מסברה. לכאורה, להיות כמוני בני ממונו, להיות בן אדם כמוני, להיות יהודי כמוני. משלפו הלוואי נוצא לנך תפילין. שיבוא הלוואה, כאילו בן אדם, כמו טובה אוניברסלית, לכאורה הגוי משקף אותי. אבל, מה כדי חושב אם לא? שגם מי שייצג אותך, צריך להיות מאוד דומה לך. כמו שמה יש לי, במה פליטים יש דילמה, האם איש יכול שיח קבלה, או אישה שיח הולכה. למה? אולי לייצג אותך, צריך להיות דומה לך. עדיין, זה קצת קשה, אבל זה נדמה לי הפתרון. נגיד ככה, יש שתי גמרות, שכן יוצא לזכרה מן גוי ליהודי, גם לממונות, ואחד באמת מתקשה בה, אבל היא לא נמצאת לגוי גם, היא רק נותנת אותו בתחום שונים. אחת, אם שאין שליחות, אני מעדיף להסביר את זה, שכמו זה בעיה ונספיות. יש קטע אחד שאני לא יודע איפה נפל עלינו, וזה מופיע ברמב"ן בכתובות דף ט"ו, ומשם על הרשב"א, וכל בית המדרש שלו, במסגרת דיון בבית ספקות, במרכז הפרטים, כמו בתורת עוסקת בן אדם שמעמד שלו ספק גוי ספק יהודי. והיא מביאה נפקמינות, היא מביאה שלך לידה, היא מביאה יוחסין, כל מיני נפקמינות, והיא אומר שמה הרמב"ן, יש עוד נפקמינה, נפקמינה זה מוחזקות, של גוי אין מוחזקות, וליהודי יש מוחזקות. אני לא יודע מה זה מתבסס, אמר גם זה כאקסיומטי, לא מוכיח או מסביר. הוא אומר, זה אקסיומטי. גוי, נפקנה זה מוחזקות, כי הרי לגוי אין מוחזקות. והוא פשוט אומר את זה, כאילו,
סימן ו' סימן ד', במסגרת הערת אגב, הוא כותב לא ידענה מנהל, משהו כזה. אני מסכים איתו לגמרי. אבל אחרי זה הוא לא מטריד אותו, הוא אומר, לא יודע אם זה הגיע, אז הוא משיב לדון, כי השיטה הזאת נכונה. אבל אני לא יודע, זה מטריד אותי ביותר. למה לחשוב שלא יהיה מוחזקות? מוחזקות זה ממש א' ב' של דין ממונות, וזה סברה, זה לחלוטין סברה. זו סברה פשוטה ומתבקשת. למה שדעה החוצה שלי מוחזקת אצלי, משקפיים שמוחזקים אצלי, למה זה בו? אני לא יודע, אין לזה מיטב ידיעתי בסיס בגמרות, ואחרי שכל מיני ספקות אומר שהוא לא יודע איפה זה הגיע, אז אני מרשה לעצמי לומר שזה לא הפגיעה לברור שלי. אז אם אין, אני לא יודע, הרמב"ן שם, לא הרמב"ן, אל תשאיר אותי אחרי השיעור מה הרמב"ן כתב בו ככה. הרמב"ן בכתובו אומר, ככה מחליק את זה, בגלל שלנטיות כזאת, של גוי מוחזקות. תמוה ביותר בעניין. טוב, עכשיו איפה הגענו? הגענו לנקודה הזאת, שדברים שקשורים באחווה, ברור פשוט יש פער בין דיוקות. דברים שקשורים בזכויות ממוניות בסיסיות, כמו שלא ידברו ממך, אין הבדל דיוקות. זה הרמב"ן על התורה. אני בא ומוסיף, לעניות דעתי, כל מה שקשור לתחום הממוני, לא צריך לדבר בין יהודים לבין גויים. אגב, כמו כן כדאי עושים, בלי לגלוש לזה, יש תשובה מפורסמת מאוד של הרמה, שיט הרמה סימן יון. הוא טוען שמצוות דינים, שם אפשר למצוא בני נוח, יש מצוות דינים. הרמה טוען, מצוות דינים קודם כל חושב משפט. פחות יותר כל חושב משפט שהיה לגויים, כי הם מצויים הדינים. מה זה דינים? מה שאנחנו מאמינים, שזה דיני ממונות צודקים. מה אנחנו מאמינים דיני ממונות צודקים? פחות יותר חושב משפט. אז הרמה טוען שבגדול, כל דין חושב משפט, הוא דבר של זכויות יוצרים, זה הנושא הספציפי שלו. דיני זכויות, ומיניהם, זכויות ממוניות, שייכות, זה יהודי כמו בגוי. וזה באמת נראה לי סברה סבירה ביותר. גם אם לא כל סניף קטן בשח, אבל בגדול, שמערכת היא יחידה, זה סביר ביותר. זה, אני אומר שוב, הרמב"ן שבכתובות, אני לא יודע, מטריד אותי ביותר, אבל אם כרגע עושים את זה בצד, כאמור, אין לזה בסוגיות עצמן, אז נניח שבדיני ממונות, אין בעצם דבר לדיוק. או, אלא, מה קורה פה בשומרים? עכשיו פה אנחנו חוזרים סוף סוף לסיפור של שומרים. כאן, אם אני לוקח את כל הזמן עד עכשיו, בעצם מסקנה צריכה להיות שדיני שומרים למה זה שייך, לכאורה לצד הממוני, לא לצד של הגיון חסד, עוד מחירות זה חלק אינטגרלי ברמב"ם מספר משפטים, ובשולחן ערוך מחושן משפט, אז דיני שומרים זה מאוד קלאסיים, צריך לנהוג בבלי כמו בגוי. או בגוי כמו יהודי, נכון? תעניין החשבון, אם המערכת שהצבתי פה, כנסת נכונה, אז צריך לומר כך, דיני ממונות כן בגויים, גילות חסדים לא בגויים, שומר זה דיני ממונות, מילא שומר זה נוהג, שומרים זה נוהגים בגוי. כפי שאולי חשוב לגמרי פסחים, הרמב"ן הרי עשה אוקימתא. אני אעשה לומר משהו שהוא עשה צנח. אבל פשט העניין, שדיני, פשט הגמר פסחים, הגמר פסחים לבוא כל הזמן, שכאילו גוי שמחקיר את זה יהודי, היהודי עובר בא לי ובא לי מסעי, וכמו שלא נקרא, זה פשט השתיקה במציע, שאין שום מקום במציע שכתוב שגוי אין בו דיני שומרים, שגוי יש דיני שומרים, למה? כי כמו שאמרתי, דיני שומרים קשורים בדיני ממונות, דיני ממונות, יהודי כמו בגוי, והכל בא לתחום לשלום, המחיר את החולק הזה, אבל כרגע נסמד אמרתי, המערכת הזה בסדר. אלא כמו שאמרתי, רבנו הגדול הרמב"ן ודאי חושב אחרת, רבנו הגדול הרמב"ן גם חושב אחרת, ורבותינו בעלי תוספות, גם עוד מקום אחד,
מעניין את המשאות הזו כן יכול לדעת. אז מה הולך פה עם כל המערכת הזאת של איך אני אומר שאין נשומים בגוי? אני רוצה להדגיש, המשנה בדף מובב, עבדים שלא בקרקעות והקדשות, שומר חינם אינו נשבע, נושא שכר אינו משלם. אז אם גוי משלם ליהודי יש שם שכר, ואחרי זה נאבד, הייתי אומר לו, לך הביתה, לא משלם לך. ולמרות שהוא שמר וזה נאבד, אז הוא פתאום ישלם. זה כמובן מאוד בעייתי. עכשיו, כדי להתמודד עם זה, אז נעבור שנייה אחת לגמרא בקמא. ושם בעצם נוצרת קטגוריה שצריך אומרת, אולי זה קטגוריות ביניים, שצריך לקרוא שלוש קטגוריות, ולשום משהו, מה קורה שם בגדיל בין גבול. וזה כך. ובמקום בקמא דנה, האם יש... האם בשור של עכו נשכח שור של ישראל והפוך? עכשיו, לכאורה, מה הם צריכים לומר? לכאורה הם צריכים לומר, אם אמר שבניתי קודם נכונה, שברור שיש דיני נזיקין לקורות. זה גם דין ממונות. אבל ישראל, שור של ישראל שנקח שור של עכו, צריך להיות חייב. ואי כתוב, עכשיו כתוב שמה, שור של ישראל שנקרא שור של הקדש, פטור. שנאמר שור העיר ולא שור של הקדש. מדוע, אז בא משבא, משבא אומרת, שור של ישראל שנקרא שור של כנעני וכולי, גם כן פטור. אומרת הגמרא, מה נפשה? עיר הוא דווקא בכנעני, כי נגב תסנה מתפטר. עיר הוא לאו דווקא, זה כי נגב בכנעני מחל. אבל מה עולה פה? כאן, תרצת את ההקדש, אז פטורי. שור של ישראל נגב שור של הקדש, פטור והפוך גם כן. בגוי זה אסימן. שור של ישראל נגב שור של עכו, פטור. שור של עכו, שגר שור של ישראל, חייב. זה של אסימטריה. וממילא, הגמרא אומרת, מה אם עכשיו? או ראהו, אם זה ראהו, גם שור של גוי, שגר שור של ישראל, זה לא פתור. ואם הגוי אין לו ראהו, אם הגוי הוא כן ראהו, גם שור של ישראל, שגר שור של גוי, זה לא חייב. איך לראות, האסימטריה הזאת היא בלתי אפשרית, ומה שמספר את סיפור הגויים שהתעצבנו על הסיפור הזה, את הסימטריה בין יהודי לבין גוי, כי היא בלתי אפשרית, עכשיו כאן אני מדבר לא מוסרית, זה כמובן מה מטפלת בהמשך, לא כרגע במה משפטית, לא תוכל לצור הסימטריה, או זה, מה אין אפשר? יראהו דווקא, יראהו לאו דווקא. עכשיו, הקושיה מובנת, התירוץ אבל מאוד חמקמק, זאת הבעיה, עוד הגמרא, אמר בבר, אמר קירה, עשו בך בבוק, עמד עמדי ארץ, ראה ויתר גויים, ראה שבע מצוות שקיים בני נוח, כיוון שלא קימו עמד ויתר מאומנם מישראל. ויוחד אמר, מהר חופר מהר פערן, מפלפר מאומנם מישראל, ואז אמר מספר את כל הסיפור, עכשיו נתן תורה, כשהוא חיזר עם התורה על כל האומות, כך שלא זכו את התורה, ויש שלא זכו את התורה, אז ממילא, הם אחרי זה נכנסו, ואו, כמובן, הם קיבלו שם מצוות, אם זה לא שמרו, בתוך כנס, הם, בתוך כנס, ממונה מותר לישראל. בגמר לא ברור, מה של השאלה? ראו דווקא, ראו לאו דווקא. מה היא ענתה? היא ענתה שזה כנס. כי לא עונה על השאלה, אבל היא לא אומרת לי, זו של דבר, ראו דווקא, ראו לאו דווקא. מה אני מתכוון? כי מה הוא אומר, עקרוני,
זה לזה, היי קשרים אותו דבר, אחרי זה בא ואומר לגוי, בכל זאת, יהודי יזיק אותך, הוא פטור, כי אתם לא שומעים מצוות. או איפה, שבאים ואומרים, באמת אתה לא ריחה, אבל אתה תזיק, תתחייב, בגלל שאתם לא שומעים מצוות. בסופו של דבר, ברור בגמרא שהאסימטריה מקורה בקנס. מה שלא ברור, לאיזה כיוון. דהיינו, האם בסופו של דבר גוי הוא כן ראינו, דהיינו, גוי יהודי הם ראינו ויש חוק חיוב, אלה שפנו על היהודי, לא ההפך. או שגוי מתמת מדין ראינו, ועד אחרי זה חיוו אותו לשם היהודי. זה מה שלא ברור. בדיני נזיקין זה משנה, כי איך שלא יהיה, זה משנה. אבל זה משנה מאוד לדינים שלנו. ופה ניקח את הקטע ברינו פרץ. ברינו פרץ שם אבל כמה קטע כן, נדע. נרד בא וישב לומר, ולעולם ראינו לאו דווקא, זאת אומרת שדיני נזיקין נוהגים לגוי, וזה בדיוק כמו שאני הצעתי קודם, כשבדיני ממונות אין הבדל בין דין לגוי. אם אני מזיק מישהו, אם הרכב שלי דופק את הרכב שלו, לא משנה אם הוא פולני, צרפתי, סיני או כהן גדול. אז משנה, דיני ממונות, כהן גדול, אין שום מבחינת דין ממונות שלו. זאת אומרת, נראה לי אולם דווקא, במקום כזה פתור של דין ממונה. אוקיי, זאת עמדתו, המרשל של החולק הזה. אז א', אני מאמץ את רינו פרץ. ועכשיו, אז כמובן יאפשר לנו לקיים את מה שאמרנו קודם. על פניו זה עדיין, כדי שומרים, יחייב אותנו להניח. שגם בשומרים, אז יהודי יש לנו בגוי. הרמב"ן כמובן לא אימץ את רינו פרץ. אבל הרמב"ן שקראנו בתחילת השיעור, אז הוא שם אומר מסברה שאין, יש לנו בגוי. כלומר, עדיף בגוי מן ההקדש, ואומרים מן ההקדש ראו כתיב, והנזיקים ממעטים אנשו של אוכלים את דברי. אז הוא נגד רינו פרץ, הוא חושב שלמדתי. עכשיו אני אסביר דקה אחת, למה אני חושב שאומרים פרץ וגם משכנע, ואחר כך נמשיך עם הכיוון עם הכיוון השני. יש הבדל גדול, אני יודעתי, בין ראינו וגוי ראינו והקדש. שניהם לא חבר שלי, זה נכון. אבל פה אני חוזר לשעה של התור של פסחי, צריך שני פסוקים בסוג אחד. אני לא צריך שני פסוקים. או שוב, אם זה רק כל מי שלא דומה לך, מספיק פסוק אחד. ואף מכן, יותר סביר שזה שני פסוקים. למה? הקדש, זה לא רק שהוא החבר שלי, כל אופי הבעלות שונה. הקדש זה הדבר הקרוב ביותר שיש בהלכה, מה שנקרא היום חברה בעם. אין בעלות של אדם פרטית. אין בן אדם, הוא מגיד, זה שלו. אלא הקדש, זה בעלות קואופרטיבית, זה בעלות של איזו ישות משפטית שהיא שייכת ואין מה, של הציבור, היא לא תלוי לציבור. זאת אומרת, אין אחרי הקדש משהו אישי. יש גזבר כמובן, אבל זה לא אישי. כי הקדש זה כמו חברה בימים. וגוי זה לא ככה, גוי זה בן אדם אישי. נכון, הוא לא החבר שלי, לא השכן שלי. אני לא אעשה את זה לברמיצה של הבן שלי. אבל הוא בן אדם בודד, הוא בן אדם אישי. מדבר ברמה אישית, יש לו בעלות אישית. עכשיו, בעלות, שבדי ממונות יש הבדלים גדולים, אבל ודאי ייתכן שיש הבדלים, בעלות קואופרטיבית ובעלות אישית. אם אני בא, למשל, יש דיון גדול בראשונים, דבר חמישי, אם יש איסור ריבית לחברה, מדור העבר. למה? אם אני חושב שהיא ריבית, זה כמו שהרמב"ן אומר, זה גמילות חסד, זה משהו אישי,
מהשכן, שמסתכל לו בעיניים, שנכנס את הכאב המצוקה שלו, יש מצווה הזאת בחסד, איסור לעבוד בריבית. ואיך לבן, פקיד ילך הביתה בסוף היום, מה אכפת לו מה... הוא לא אוהב רגשית. אם אתה הולך לפקיד בבנק ולוקח כאן ריבית, אתה לוקח ממנו ריבית, כן, אם אני פותח את חיסכון בבנק, הפקיד ממש לא מטריד אותו שאני אקח קצת ריבית ממנו. זה לא אישי. ולכן לא ניתן בהכרח להשיג מהקדש לגוי. זה לא קל בחומר. דווקא קל בחומר הוא לכיוון ההפוך. יש הרבה מקום לומר שלגבי בעלות אישית זה ראהו, הקדש לא ראהו, כי זה כמו זה, זה גוף קורפרטיבי, אז מה איזה ראהו זה? באדם, באדם גם לא יהודי, יכול להיות ראהו, הוא מבחינת הם המון. אז אחרי, אני חושב שזה פרס יותר משכנע. אבל כאמור, הרמב״ם של החלק, בוא עכשיו נסים להבין שיטתו של הרמב״ם. אז כאן, בעצם אני כאן, הגענו פה כרגע איזשהו קושי, או איזשהו מה... כרגע צריכים להבטיח פה איזשהו חומה. אם אני בא וטוען שדילים המונות כאמור אין דמידי לגוי, ואני גם טוען ותאומן גבול חסדים, ואני טוען שבנזיקים ושומרים לא נוהג בגוי, למה איזה דם המונות? אז כאן אנחנו מגיעים לנקודה בתובנה קריטית של התוספות, וצריכים מאוד להתייחס לגבי שומרים. התוספות טוב, בשני מקומות, אומרים משפט, שמועת המחירות המרובה, גם לא פשוט, אבל הם... גם אני קורא תוספות קטן בקידוש נפגיל המרובה. אני משהו מדבר על דיד הכתובה בתורה. לגבי דיני שעבודים בכל מקומות, ההקשות הם לא פשוט. אני משהו מדבר על דיד הכתובה בתורה, שיש לנו שבודי דורה איתה. הוא התוספות, מה זה מילה כתובה בתורה? זה מילה שסמכות התורה יוצרת אותה. אז מה זה, מה הדוגמאות? דוגמא של הדברה זה קורבן. מה מעבר? אז הוא התוספות. פירוש, כגון קורבנות, ופדיון הבן והרכיל. עד כאן סבבה, נכון? עד כאן זה דברים דתיים. זה לא דברים... זה ברור לי, כן. פדיון הבן זה חוב שהתורה הטילה. קורבן זה חוב שהתורה הטילה. עכשיו, הערכים זה חידוש לחלוטין של התורה. זה בא במישור הדתי. זה אני מבין לחלוטין. עכשיו, מוסיפים התוספות, הוא נזיקים. שלא יודעים, הנה נטיות הלב, לא שקיבה אותו בפירוש. תוספות חושבים, תשמי נזק זה לא סברה. כשאם אדם היה נקים מראש חברה אנושית, הוא לא היה מסברה בחלק נזיקים. זה דבר מאוד לא פשוט. למצוא לדין היום, נניח שאנחנו מדברים רק על ממונו שהזיק. נניח שאומרים לאדם המזיק. נניח, אתם אומרים, מאוד לא יפה שהכלב שלי אכל משכן את העוגה שלו. לא יפה, צריך לדעת שמוז אחרי זה לכלב. מאוד לא יפה שהכלב, שאני לא השתלטתי על הכלב, באמת השכן יכול להתעצבן עליי, הוא יכול לצעוק עליי. זה עדיין לא משכן השלם. אומרים את זה ככה, לא כל עוולה מוסרית תגרם את הכסף. מישהו חוסם אותך בחנייה, מותר לך לשבור את החלום? לא. מישהו חוסם אותך בחנייה, בגלל זה הפסדת את הכסף. לא, הגעת למאוחר שעה יפלו לעבודה, הפסדת שעה משכורת. אתה לא יכול לתבוע אותו. למה? זה גרמה. כאילו, לא כל עוולה מוסרית מתרגמת לתשלומים. לא כל דבר, זה נגמר בכסף. זה אומר תוספות, מסברה, ייתכן מאוד שמסברה, אם יכול לומר, אתה חייב לשמוע את הבהמה שלך. אתה חייב לשים שרשרת על הכלב, זה עדיין לא מחייב אותי לטעון שאם הכלב כמובן יוכל לשכן את העוגה, שצריך לשלם, תתבע את הכלב בידי. נכון שלי. בסדר, אני לא בסדר, התרשלתי. תוספות חושבים שהסברה במחד מחייבת את זה.
אותו באש. כאילו ענן אני פושע שאני הדלקתי את האש והתרשמתי בשמירה, אבל אם נשאר משום המונו, אז זה לא אוטומטי שמסבור שלך משלם. עובד אחרת, אם אני אציג את זה עכשיו ומבין טיפה שונה, אתם חושבים למה התורה צריכה להקדיש כל מה שהמשפטים, או כל מה כבר את המשפטים? למה אתה צריכה לקרוא כל הפסוקים האלה? התורה כותבת, אגב, בשום מקום, זה לא צריכה להקדיש. התורה כותבת שלא צריכה להחזיר חוב. כי היא כותבת, כשמחזירים חוב, איך מתנהגים. היא לא כותבת, כמעט, אם כסף את הנית, אני אימך, זכותך לגבות. זה פשיטה. אתה אומר, למה תורה תסבר את זה כבר באנרגיות, כי יפתח ישבור, כי יראה ישבור, כי אמר יסדר קדם וכו'. כנראה שזה לא ברור מסברה. זה כאילו המחה סמינה במחה הטענה שלה. זה כנראה, זה ברור מסברה, זה ברור מסברה, למה תורה צריכה להעריך, אתה יודעים שאתה מקצלת, מה שברור מסברה, לא צריך לומר. כנראה שזה לא ברור. זה כנראה השיקול הדעת שלהם. אני צריך לומר, אוגוסטמן טוען שהרמב"ם חולק על זה, זה לא מפורש ברמב"ם, אבל אפשר להבין עד כל במה הוא נאחז. ובית, מסברה, יש הרבה מקום לחלוק את התוספות. כאילו, הסברה שאין סברה לתושבי נזיקין, היא ודאי לא פשוטה וברורה. עובדה שבכל מערכת משפטית יש תשלום נזיקין, ואני אמפירית, בכל מערכת משפטית יש שם חיוב תשלום נזיקין. וגם גם מערב את הקביעה הזאת. כל מיני, התוספות טוענים שזה לא מובן מאליו, מצד הסברה יש תשלומי נזק, אלא התורה הטילה את זה. כאילו, עובדת התוספות, אם התורה לא הייתה מטילה את זה, באמת, היו תורים לשלם. שנייה אחת. כן, תוספות בכתובות חוזרים על זה, גם שם, אותה רשימה, זכיר אחוז, ביליון הבן וכו'. מה שמעניין, שתוספות, עכשיו זכר, רק נצא את הנקודה הזאת, יש כמה ראשונים שאומרים, ומסבירים את זה בו כמה, כאלה נציין את זה רק כשנעזור בהמשך, לא נוכל שתום בזה. למשל, בור, זה גרמה. לפי הכללים הרגילים של דיון נזיקים, אדם עובר בור, אז בעצם הוא לא מזיק. אני עברתי בור, מי נכנס לך בור? אתה. כי זה נכון שאני לא בסדר שאני עובר בור. זה נכון שלא הייתי צריך להשאיר את הבור בטוח בשביל הערבים. אתה נפלת שם, מה אתה עושה ממני? או כאילו הסברה, או זה ככה, אני לא מזיק אותך. זה בעצם גרמה. אז אם אין, צריך חידוש מיוחד של התורה שבא לבור חייב. לולא החידוש, לפי הכללים של המערכת, גם בנזיקין פטור. אני מדגיש, גם בנזיקין אסור. אם אני שם סולם ובא חתולה וקופצת מהסולם למטבח ומזיקה, אני אסור לעשות את זה ואני פטור. אז גם וגם אסור לפתוח את הבור, לא לפני לא לתת מכשול, אבל אם אני פתח את הבור זה לא אומר שאני חייב, לכן אתה מצליחה וחיי בצורה מיוחדת. אז תאמרים, זה לא בור, זה גם כל שער פשוט נזיקי. אוקיי, עכשיו, מה עם בור ככה? יש מקום להתחיל לחשוב, אם אנחנו מסכים על תוספות, אין לזה אם גדול. אם אנחנו מסכים על תוספות, אולי העולם של נזיקים, אז אני לא יכול לחיות בור. ניתנה מחירות תוספות, שבגלל המוצא, ‫אבל המחדל היא שפטורים לשלם. ‫אין סבר. ‫אלא אתה בא ו... ‫סליחה, התורה באה וחייבה אותה. ‫אז חייבה יהודי, היא לא חייבה גוי. ‫ואז אני יכול לומר, ‫כי אני יכול לחלוק לתוספות, ‫אני יכול לחלוק למשפט הזה ‫בכמה משניים. ‫או להגיד ש...
שזה לא נכון שזה לא סברה, שאין סברה. אני יכול לומר, גם אם יש סברה, גם גויים זמן, בסדר. אני יכול לומר, עד שיש סברה, ולכן כל דין לא מתחיל. בית יכול לומר, נניח שכל הצודקים, שאין סברה, כל מה נקודת, לגבי ממונות, אין הבדל בדין לדור. בשביל לטעון שגויים קבעו נזיקים, צריך לקרוא שתי טענות. טענה א', שאין סברה, טענה ב', היות שאין סברה, ניתנה תורה ומתחדשה הלכה, ניתנה תורה ליהודי ולא לגוי. הגוי ממשיך לחיות בעולם של הסברות, הצדק הטבעי, אבל בעצם תשמי נזיקים הם לא קשורים בצדק טבעי, הם קשורים רק בחיוב שתורה הטילה, ממילא גויים יכולים לשאול בצדק הטבעי והם פטורים תשמי נזיקים, אתה פטור אם אתה משלם. לחילופין, נאמר שהיות שאין סברה, אחריות חברתית הדדית. אז כמו שהרמב"ן אומר על דמות חסדים, אז זה לא דמות חסד, זה אחריות חברתית הדדית. אז אחריות החברתית הדדית אומרת שלרעינו כן, לאחרים לא. אז כאמור, אני אישית עם המיוחדת שדיני נזיקין שייכים לגוי, ולא דיני נזיקין, גם דיני שומרים. מה, תוספו, הרמב"ן סליחה שאומר שדיני נזיקין גוי יתמת מרעהו, זה כנראה, וכרגע אני נכנס לך גם בתור נזיקין, זה כנראה מתוך תפיסה שזה חידוש, והיות שזה חידוש, אז ממילא זה חידוש למען ישראל ולא לגוי. טוב, אחרי כל זה, אז כמובן שאני מבקש מה אנחנו משנים. ותוספות בו, הם לא עוזרים לנו. הם אומרים נזיקין, ערכים, בניין הבן, קורבן. האם שומרים זה חידוש או סברה? זה אנחנו לא יודעים. או לפחות אני מהתוספות, אתה יודע. אם אני חוזר לחשבון שעשיתי קודם, שאני חושב שבא לתוספות בראש, ברור שזה לא סברה, כי זה הסברה, למה תורה בכלל נכנסה לכל הפעילות הזה? ולמה את רואה נזכרת לכתוב משהו ככה ארוכה שתראה איזה סברה ולעשה את החשבון הזה לכאורה גם בשומרים עשה את אותו חשבון והיינו, גם עושה את שומרים משהו ארוכה, מפורסמת מילה בפסוקים אז אם אני בא ואומר שכל מה שתורה מכתיבה זה אומר שאין סברה אז גם בני שומרים אין ללא סברה ואז זה חידוש של חידשת תורה, ואם זה חידוש של חידשת תורה, אז יש מקום לטעון, זה רק יהודי ולא לטעון. עוד. לכן בעצם, אם אני חוזר מה שאמרתי כמה דקות טובות, יש בעצם פה שלוש מערכות. יש מערכת אחת של דמות חסדים. זה הרמב"ן על התורה. יש מערכת בין אמונות, כמו מוחזקות, כמו קניינים, אין יהודי לגור. יש את הדברים שבין אמונות, אבל שהתורה חידשה אותם, ושהם לא אוטומטית מובנים מסברה. במידה במקרה קטגוריה כזאת, בעלי התוספות ודאי חידוש קטגוריה כזאת, אזי יש מקום לבחון מה קורה בשומרים. במידה אחרת, מה בסיס חיוב תשלומים בשומרים. ופה אמרתי לפני דקה, שהיות שיש פרשה ארוכה בתורה, בוא נגיד שפרשה הזאת באה לומר לנו שכאן זה חידושי התורה. אלא שזה לוקח אותנו ישירות לסוגיית הצדיק דן. כתבתי בדף, ואני חוזר לא איזה גבוה, אני לא יודעת שם כל הסוגיה ארוכה וחשובה, ולא מספיק כרגע לדון בכל התחום שקורה שם, וזה ידון בוודאות ברשום היומיים בהרחבה. בכל אופן, ניקח כרגע את העיקרון. העיקרון, מתנה שומר חינם את פטור משבועה, ושבת פטור משלם, זאת אומרת, סופר פטורי משלום משלם. יש משחק בעסק הזה. מה שנקבע, בעצם, לא בחייב עד הסוף. אפשר לשנות. אפשר לשדרג, או אפשר למזל.
הסכם ביניהם. וזה כמובן מעלה את הבעיה, הרי זה אומר משהו בתורה, אומר משהו בתורה זה לא בטל, אבל זה דבר של ממון, נשים פה לרעות הלב או ביהודה, אז כאמור אני כרגע בכוונה לא נכנס לזה כי לא נספיק את זה בזמן הזה ונדון לשיעורים, אבל בעצם נכנסנו פה, מה שנאמר בשלב ראשון, שמה שאומר זה מה שאומר בתורה, זה אומר התורה מכתיבה את עצמנו. מה יקרה בסיסי של מה שאומר בתורה? העיקרון, התורה קובעת ולא אתה. התורה באה, ואתה אומר שנזירות זה בלי יין ובלי תספורת ובלי טומאה, אתה לא תיצור מודל של נזירות עם עניין. אתה רוצה, אתה לא רוצה אל תהיה נזיר, אתה רוצה שלא יין אל תהיה נזיר. אתה רוצה להיות נזיר אל תשתה יין. אתה לא תכתיב לנו מה זה נזירות, אומר לא, אין נזירות בחצר. לא ניתן, אותו דבר, אתה רוצה להתחדל, מזל טוב. אבל כשיות שתבונה אתה חייב. אתה לא רוצה לשאול שיות שתבונה, אל תתחתן. לא ניתן ליצור נישואין, לא, אין נישואין בחצר. כי אדם יכול לומר, כי אני מקודש אני, ואני מותר לכל העולם. וכן הלאה וכן הלאה. אז לכן הגמרא בהתחלה מתקשה בזה, וניתן לתרץ, או ניתן לעלות תירוצים, שאין הכנעה מהתורה קובעת, אבל בתנאים מסוימים התורה מאפשרת איזשהו מרווח מסוים, וכמובן זה קשור כבר יותר מטובה של הממון, ואז בגמרא פה, בסוף, אלא כולה רבי מאירי, ושאני אחד מעיקרה, לא שיאבד נפשי. אז מה פה, בעצם מעלה הסחר, מה זה שאומרים? זה הסכם את שני אנשים, נכון? חושב שאומרים זה הסכם. השומר, המפקיד והשומר מסכימים ביניהם מה הוא מתחייב, מה הוא מקבל, אם שומר שכר, אז עושים איזה חוזה, מה אני אשלם לך, מה, איזה שירותים אתה תספק לי, אם שומר חינם, אז שומר חינם מסכים לקבל שמירה, עדיין יש איזה הסכם ביניהם. ממילא, אומרת הסוגיה פה, נכון שתורה אמרה איזשהו מודל, אבל אפשר גם לעשות מודל הסכמי. אני יכול בעצם לבוא ליצור מודל שבהם הם מסכים אחד עם השני. וזה עדיין יהיה דיני שומרים. עכשיו, מה בדיוק מה שאומר? אז פה אנחנו רוצים לתת עכשיו מכתובות. יש לנו כתובות מצטטים בגמרא הזאת. פטור משבועה, הוא פריך בגמר וכולי, יש למר, שאני אתם, כיוון דריבדה תורה שאומרים הרבה, שומר חינם ושואל ונושא שכר, יכול כל אחד לפי צנאו, אינמי שאני אתם, לכבדו תורה שומר שכר שלוקח שכר, ושואל לפי כל הנאה שלו, ומשעבדים עצמם, כבר כתוב באשר, כי המקום שמשעבדים עצמם פטורים. אז תוך בעצם משתמע, שתוך מעלים פה שני תירוצים. תירוץ אחד אומר שהתורה קבעה דיני שומרים. אז התורה קבעה כמה מודל. התורה קבעה בעיני רוחה כמה אפשרויות שלא ניתן לכם שומר. יש מסלול גדר רבידה, יש מסלול אנסי, יש מסלול פשיעה. אבל התורה אמרה, המסלול הזה מתאים לשומר חינם, זה לשומר שכר, היא מאפשרת מעבר בין המסלולים. אבל זה מסלולים שהתורה יצאה והגדיר. זאת אומרת, התורה השני שמשתמע, שזה בסיסית יושב הסכמה ביניהם. אינמי, שאני אדם, לחייבתו תורה שומר שכר שלוקח שכר, ושלוקח שכר שלו, ומשעבדים עצמם פרשה.
התגברו שמשעבדים פתוחים. הכל מה שמשתמע, זאת אומרת, עסקי באנשים. לא התורה יצרה אז מודלים, התורה באיזשהו גז אחד נחדר, אבל זה תלוי במידה רבה בכך שהאדם, כאילו מסכים לקבל, הוא לא מוכר מסכים שהתורה יצרה, אלא הוא מתחייב על ה' ג' ד', ואם הוא משנה את חברות, הוא משנה את מחירות, בעצם הסכם בין אנשים. חזון איש מתייחס לכך באבן העזר סימן מ"ו סעיף קטן י"ד, הוא כותב כך: אין כוונתם של התוספות וחיוב תנאי השומרים משום שמשעבד עצמו כל הנתנאים. אם כן, למה ניתן בכלל תנאי שומרים? יפרטו תנאים כפי שירצו, אלא ודאי שתוך היא עבדה ואין צריך שישעבדו לזר, אלא עיקר כוונתם של התוספות היא סברה שגם מצוות התורה שהשומרים התחייבו על דבר זה דווקא, אלא שניתן דלת חלקי שומרים, משתבד להיות שומר מתחייב לדינו מדין התורה, מצנה שמתחייב בשבועה, אינו משתבד לדין שומרים של התורה, הם שמתחייבו שיצנה ואינו משתבד להכין. אז כזה שאומר כך, בעצם יש לך מודל אחד בתורה, של דיני שומרים. אתה יכול לעשות הסכם אישי, מה שאתה לא רוצה. אבל בעצם יש לך הסכם, דיני שומרים זה רק אחד. נחזור עוד רגע לסיפור, שתוכל לעשות מה שאתה רוצה, אבל אני צריך קצת להסביר את הדילמה. דיברת על נזיקין קודם. בוא נראה דקה על שומרים. מה בעצם אופי תשלומי שומר? אני פחות נכנס לשאלה אם זה סברה או לא, נכנס לזה עוד מעט. הכל כל מיכל, לדעת אם זה סברה או לא, זה כל כך צריך להבין איך זה עובד. בעצם, מדוע שומר משלם? וכאן כאמור, זה ודאי לא חייב, זה לא מובן מאליו, כאילו פשוט בקבל תרבותך ששומר חייב לשלם. אבל בוא נגיד את זה כאן. אני אתן לך אחרי זה שני. שילם, אתה שומע שכר. אני באתי ואמרתי, אני אשלם לך 100 שקל כל יום, אתה תשמור לי על הרכב או על הכלב. אני אתן לך כסף, אתה שומר. מה ההסכם בינינו הבסיסי? שאתה שומר. זה כבר אני סוחר פועל שידו בגינה שלו. אני לא אומר בך שכרתי אותו לשלם לי כמשהו לעץ. אני שכרתי את הפועל שבו בגינה. אני שכרתי את השיפוצניק שיסדר לי את הקיר. לא קוראים לזה בהכרח אחריותו במובן כתומה קצת יותר טובה, שזה הרבה יותר קרוב לרבי שומרים. אתה שוכר בן אדם שיביא לך את הדירה, שכרת מוביל. עכשיו, מה אתה שכרת? אתה שכרת שיביא את כל הצעירים שלך מפה לשם. עכשיו הוא הלך, הוא הפיל את המקרדם. הוא ניזוק. האם זה אוטומטית פשוט שהוא חייב לשלם? זה לא אוטומטית פשוט. בסופו של דבר, אנחנו יודעים, זה המשלט הפה של כל העובדים שומרי שכר. אבל זה לא אוטומטית פשוט. כי אתה שכרת שירותי הובלה, לא שכרת מכר. עכשיו נכון, שומר, עכשיו כל מה אני שוכר בשומר? האם אני שוכר שומר שהוא ישמור? זה לא אומר שאני נחשב בשמירה שהוא חייב לשלם. זה אומר שאני שילמתי, שבאדם יהיה עם העיניים של דור המשקפת, שבאדם יעמוד, לא ירדה בשמירה, וכן הלאה. זה לא אוטומטית אומר שהוא יתחייב לשלם. זה מודל אחד. אני חושב לצייר מודל שבו אני בא ואומר, אני שכרתי אותך, או השומר, אתה שכרת אותי משמור. שמע אותי. היי, בא גנב. אז מה אני יכול לעשות? אני לא הבטחתי לשלם, משמעתי קשה. ועם העובדה שאני, למשל, תזכרו גנן שיתן לכם אצבע גינה.
אם העץ לא יעלה יפה, הגרי נגיד, אני נתתי את העץ. הקדוש ברוך הוא לא גרם המלאך שממונה על השיחים, לא גרם לעץ לצמוח, ומה אני יכול לעשות? אני לא הבטחתי שעץ יצמח, הבטחתי נתן את העץ. אני לא הבטחתי לשלם על החפץ, הבטחתי לשמור על החפץ. אז זה לא מובן מאליו שתשלומים כלולים. זה מודל אחד. אפשר כמובן לשלום מודל שני. שבו אני אומר, מה זאת אומרת? אני שמרתי אותך לשמור על החפץ. אתה צריך להחזיר לי את החפץ. קיבלת החפץ, תחזיר אותו. אם אתה יכול להחזיר אותו, אז תן לי כסף. למה? כדי שאני אקנה אותך חפץ חדש עם הכסף. כדי שכל את השווי אני אקבל בחזרה. כמו בגזל. בשביל את הגזלה של גזל, ואם החפץ לא קיים יותר, משלם כסף. לפי תוספות לפחות, כשאדם משלם כסף, הוא מקיים איזה מצוות בשביל את הגזלה של גזל. זה נכון מהתוספות הרמב"ם. לפי הרמב"ם, אם אדם מחזיר את החפץ עצמו, הוא מקיים בשביל את הגזלה של גזל, אם עושה את הכסף לא מקיים בשביל את הגזלה של גזל. לפי התוספות הוא מקיים גם בשביל כסף. כי הכסף יהיה לקנות חפץ חדש. אז כמו שבנזיקין, או כמו שבגנב, מה קורה בגנב? בואו אני אקרא לכם רמב"ם שנייה אחת. זה פרק ט' כמו גזלה ואבידה. הגוזל קרקע מחברו בפסידה, כגון שכופה מבעות שכינו מערות, או שקצץ את אילנות ושיחד את המעיינות, דרס הבניין, חייב להעמיד לו בית או שדה שהיו, או ישן במה שהפסיד. לא מה שמזיק, הוא צריך או להקצת את המצב לכאן דמותו, או ישלם. מה יש לו תשלומים? הצחת מתבקשת, ומחלפיים מוכיח את זה בהרחבה ברמב"ם בכמה מקומות. אם הכסף נקנה את החפץ, חלק לו בית או שדה כשהיו, או ישן במה שהפסיד, והכסף הזה יקנו את החפץ החדש. אז אפשר לדבר על שומר, מודל אחר גם לי. השומר צריך לשלם כדי לקיים חובת השבה. אפשר גם מודל שלישי. אומר, השומר לא שמר, הוא כאילו פגע בחבר, הפושע כי מזיק. אם אתה לא שמרת על החפץ, בעצם הזקת אותו. ברשות שלך זה איך דיבור. אז כמו שבו זה גרם בנזיקין, כך גם, לא בו זה גרם בנזיקין, גם שומר, ובכל זאת לא חייבה, אז גם שומר, זה סוג של גרמה, ואתה מחייבת. אתה יושב בעצם לדבר פה על עבודה ששם מודדת, סוג של תשלומי מזיק, סוג של תשלומים עצמאיים, שהתורה הטילה, זה לא נובע אוטומטית מחוסר השמירה. התורה נאלצה לבוא ולחייב אותך, כי זה חיים ואחיות. עדיין, במודל הראשון שדיברתי עליו, התשלומים לא נובעים מחוסר השמירה, הם נובעים מזה שהתורה חייבה. לפי כמו המודל האמצעי, זה סוג של חובת השבה. המודלים הללו נמצאים באחרונים, שמתבססים בחלק על ראשונים, זה מה שהתכוונתי בעל הבדיחה, שזה מים מאוד נרחבים שלא נתן לחצות את כולם, כרגע אני אסתפק כך. אני פה עובדה שנייה אחת במחנה אפרים, יכול להיות שומרים סימן ח'. ‫הייתה דון נינה, מנידון נידה, ‫בפשיעה לא הביא אלא גרם בנזיקין. ‫וגזירת הכתוב ולחייב את השומרים, ‫ולא מיד קרא, ‫והפיל כבוד בשלו יצנה, ‫חכים וכו'. ‫תדינו בכל גרם של נזיקין, ‫הוא הדין ודין הקרקעות. ‫מה שהוא ממשיך פה, ‫הוא יודע מי איך אתה ממשיך, ‫אבל בגדול, הוא טוען, ‫שתשמי שומרים, תשווה שומרים זה בעצם גרמה,
הסברה אומרת שאתה פטור, התורה הייתה צריכה להטיל את זה בתור חיוב מחוץ. כמו שאם כמו נזיקין, מחירות, בעצם טועה שתשלומי שומר פושע, זה סוג של תשלומי נזק. זה וזה סברה, פה שבור, זה וזה לא סברה, זה וזה גרמה, פה שבור זה גרמה, או כמו שהשור שלך שהזיק זה גרמה מבחינתך, גם מכן אתה משלם, כי זה בטוח שאתה משלם, כמו אתה עושה חידושים, כי גם לדעתו דיני שומרים. עכשיו, המודל השני, או השלישי, מה שקראנו פה קודם, אני רוצה לראות את זה בגישה של שלמה פישר, סימן כיבר. ונראה עוד, אנחנו את השלמים שכיבד תורן השאולים, גידרו את השלמים נזיקים, זה אחרי שהוא דיבר קודם, זה סברה לא סברה. אחרי שהוא מגיע לדש, זה לא סברה, גידו עוד שמי נזיקין, אלא בגדר אחים שומרים, תרמה שהוא זק הפיקדון, מאליו נחשב כנזיקו השומר בידיים, לא מפורש בגמרא בבא קמא, ועכשיו בגמרא בבא קמא זה לא כל כך מפורש, אני חושב, והוא כן מצטרך לתוס וגיטין. אחרי לתוס וגיטין הם בית עמוד בית, ובתוס פה זה די משתמע כך, תוספות גיטין בבית דנים האם יש הבדל בין שומר ולמזיק לגבי תשלומי שבט, כאילו האדם שביטל, הדוגמה שלנו, יש למישהו סוס, אתה השבטת לו את הסוס, במקרה מודרנית, יש לבן אדם רכב גרר, אתה השבטת לו את הרכב, מן הפרנסה שלו, כאילו אם אתה, נגיד, נכנסת למשאית שלך בתוך הרכב גרר שלו, שבוע לא יכול לעבוד, השבוע בעצם עושים משכורת, הם חייבים לשלם תשלומי שבט או לא, אז זה תוספות בגיטין. יש רוצה לפתור את הסוחר ושואל סוס מחברו, אפילו הוא זק בפשיעה, להתבטל הרבה ממלאכתו, כיוון בסופו לחזור להתרפאות, ואין לחלבת, שומע, אדם המזיק. זאת אומרת ככה, אין תשלומי שבט ומזיק. רק חובה. אדם שחובה לחברו משם שבט. אם השור שיקרס בבן אדם, כלב יישך מישהו. כלב בא ויישך מישהו ברגל, שבוע לא יכול לעבוד, אין לשם שבט. יש רק לשם נזק. לעומת זאת, אדם שיעשה את זה כמו יחייב לשבט. מטוסון, ואין לחלק בין שומר למזיק, שבעצם משתמד בדעתם ששומר ומזיק זה היינו הך. אז כאמור ככה, המחנפיים הזה גם בנזיקים, וזה סוג של תשלום שאתה הייתי לה מבחוץ, כזה בכתוב, עכשיו אופי שבו מקוון הטוס הוא טועה, זה סוג של תשלומי נזק. יש, כמו לקרוא, אופציה נוספת, השורש, בעצם התשלום זה השווה. דהיינו, כמו שמעתי קודם, אתה צריך לעשות את החפץ. אם לא החזרת את החפץ, אז תביא את הכסף, ואז החפץ כאילו ישוע, תוכל להשתדל להשיב אותו. כדי לדון בזה, צריך להיכנס להרבה מאוד סוגיות, וכאילו, גם כמה סוגיות בגמרא, ובעיקר, דיונים נרחבים בקצור, בקצור נתיבות, יש איזה ויכוחים גדולים, אני כרגע לא אעשה את זה, אני נפנה אתכם לנושא טל, שאומרים לרבי רוני טל, חלק ב' סימן כ', שום כלים שהוא נתן פה, אז אני אשמור אתכם ככה, ושם הוא נדע לאחר הנושא הזה, האם יש חובת חשבה ב...
ובשומר, זה מתבסס על תוספות בקם בפנדב מובד, תוספות שם עושים חילוק משמעותי בין גנב ושומר, כי התוספות טוענים שבשומר אין חובת השבה, זה פנדב מובד, כמו שפשיטה, דמצינו דברים ששומר חייב לגזלן פטור, יצא שלפעמים חובת השבה היא פותרת, בגזלן כן, בשומר לא, אני אקריא לכם פה סיכום קצר של מי שרוצה שיסתכל אחר כך. אם כן, נחלקו הקצות והנתיבות, האם בגדול שילוב השבה כל זמן שהוא בעין? ולכן דעת הנתיבות של שילוב השבה כך וכך, וביום מחלוק שדעת הנתיבות של שילוב השבה בגדול, ולקצות, ומה זה פרק הזה, מי שרוצה כמובן זה חלק בית סימן כך. ודברים כאמור הם די ארוכים, יש כמה קצותים, כמה נתיבות, וזה יושב, ועל כמה וכמה גמרות משמעותיות שאני מקבל מניח שאני יודע אותם במה הקודש הקרוב. בענייננו, גם עכשיו, נחזור לכאן המוצא שלנו. ככל שמדבר על חובת השבה, שבעצם הם תשלום איזושהי שחובת השבה, העמדה שמותר להכנס פה את הנתיבות, אז עכשיו פה אני כרגע לא בשביל הזה לא נכנס לחלק בין שואל לבין שונים אחרים, הדבר הזה מחייב דיון על אותו כרגע, ככל שנדבר על חובת השבה כבסיס התשלומים, זה יותר סברה. נתתי לך, אתה צריך להחזיר. אז נכון, אפשר לומר, חידוש התורה שכסף זה השבה. אבל ככל שאנחנו נניח, שלא זה מערכת, כי נתתי לך חפץ, שאתה תחזיר לי את זה, כי לא תחזיר, אז תן לי כסף בשביל להחזיר לעצמי, יש כמובן, ראיתם כל דבר זה כסברה וכדי ממונות קלאסיים. ככל שהולכים בכיוונו של מחנה אפרים, אז הוא אומר, מה, זה גם בנזיקין, ואם זה גם בנזיקין, תשלומי נזיקין זה חידוש, ואם זה חידוש, אז אם אלה התורה חידשה את זה. וככל שנמשוך לכיוונים הללו, יש יותר מקום לדבר כך שיש לנו ידי לגול. כמו שנדבר שקיבלת חפץ, תחזיר אותו, אז זה די פשוט, כמו שבגוי, שצריך להחזיר לו את החפץ. כמו בי כאלה יגנס לדין נלחם על גזל אבו. הפשטות היא שגזלת על אבו, צריך להחזיר. אותו הדבר, אתה לקחת פיקדון, צריך להחזיר. אז ממילא, ככל שאני אראה בכיוון הזה, שהתשלום נובע מהצורך שלי נחזיר את החלק שגם תהיה חיות עליו, יש פה פחות מקום לקבל דעת הרמב"ן. ככל שנדבר על איזשהו חיוב מבחוץ, יש יותר מקום לאמץ דעת הרמב"ן. כן, עכשיו, אז בעצם איפה כל זה הביא אותנו? התחלנו מזה שבין די ממונות אין את זה מביא לגוף. דיברנו על הגמרא בבא קמא, האם יש הבדל בין תשלומי נזיקין או לא. אמרנו שאם תשלומי נזיקין הם סברה, זה בעצם די ממונות קלאסיים, צריך לבוא גזר, אין הבדל מביא לגוף, ואז נרמסת את דלת ולפיימת שם, הסוגיה בבא קמא, נדחות את הרמב"ן, ונאמר ככה לגבי נזיקין, הוא נתגבר עכשיו אם נאמץ את עמדת התוספות בקידושין, שזה חידוש לא סברה, יש יותר מקום לחלק מנגיד לגוי, עדיין אני לא הייתי אומר את זה, עדיין הייתי אומר, אחרי שאתה תורה, אז היא ניתנה לכל בני אדם באשר הם, לגבי די ממונות, אבל כאמור, הרמב"ם בעצם הניח עד שנזיקין זה לא סברה, אלא זה חידוש, ובית החידוש הזה אמר לי ולא לגוי, ואז צריך לדום אחרי בשומרים. כמו התוספות בקידושים, הם שולטים לגבי שומרים, תוספות בכתובות
בדרך כלל משתמע שכן זה חידוש של התורה, ודעה שנייה, אומרת, אינטרציונאי בין אנשים, ייצור כמו שלושה מודלים בתשכומי שומר, השבה, נזק, או איזשהו חיוב אחריות שהתורה היא תהילה. כלומר, ככל שזה יותר חיוב השבה, זה יותר בעיניי סברה, ואז מה, תורת הסברה, וכן תיקונה, ככל שזה לא סברה, אלא זה חידוש, יש יותר מקום לאמץ את המודל של נכון יהודי ולא בגוי. עכשיו, נעבור חזרה, נחזור לגמרא בצד ד'. אומרת הגמרא, מתנה שאני סוחרת כשואל במה בדברים, מה בדברים, השמוע שקנו מידו, לא יודע מה אפילו שלא קנו מידו. אז בואו אומרת שצריך קנו מידו כדי לשנות. ואני חוזר לחזון איש, שאמר, יש בעצם שני מודל, יש מודל שהתורה אחרי קבע, ויש תנאי דמי. עכשיו, המחנפריים, בקטע נוסף, עכשיו, בקטע שקצת קודם, תנא זה בהרחבה. הוא אומר כך, הוא אומר שהקדשות, שטרות, עבדים, כבוד וגויים, אם אתה רוצה להצנות, אתה יכול לחייב. פה כמו יכול שהוא סימן חץ. ומאי דקאבד, עבדים, כבוד וקדשות, אם אתה מבין שאומרים, נראה לי דווקא מסתום, ומצנע וקיבל אבשים פשע ישלם, הרי זה חייב. כיוון שפיו שמח והפסיד, מעתה דומינה, דפשה לו דיגם בנזיקים. זה כתוב לחייב את השומרים, דלומיית כמה בדיוק כעבוד את השלו יצנע, ופירוש פשע יהיה חייב. וכשיצנע, כיוון דעדים כן, נכון, גם בנזיקים, כועדים, עבדים, וכעבוד. אז הוא אומר כך, יש מודל אחד שהתורה קבעה. המודל הזה הוא המודל שלקרות התורה קבעה, ומה הסברה, דיברנו, אולי אין סברה וכדומה. המודל השני, הוא קורא את זה קצת בכתוב, הוא טוען שיום שהמודל הזה קיים בישראל ובהדיוטות, אז אפשר גם, אם יש לו בקרקעות, לעלות על המודל הזה. אם אני אתחיל בפירוש, היום שהמודל הזה הוא מודל קיים, ניתן להתחייב בעדי צנא. אחר כך הוא מוסיף, אחר כך הוא טוען לחלק בין פשיעה לגנבה ועבדה, ‫אפשר לדמיידה. ‫כולו הם התמעטו מדיני שמירה, ‫כי יצנה בפירוש וקיבל בשלם, ‫איזה חייב כיפשע. ‫ואם נגנה ונאבד, נראה, ‫לא מתחייב, ‫עד שיקנו מידו. ‫אז זו מכך, ‫שפשיעה לדעתו זה מודל ‫שהתורה יצרה, ‫שאתה מתחייב לצנאי בעלמה, ‫לעומת זאת, גנבה ועבדה, ‫זה לדעתו מודל זה חידוש טוטאלי, ודרך היחידה חייב את זה זה קניין. אבל בסופו של דבר, אז הוא מחלק פה ברמות שונות של חידוש. לדעתו כולם חידוש. היה פה במשחק, אבל נאמר שפשיעה זה סברה, דבר במידע זה חידוש. פשיעה, אם בא אומר סוג של מזין, זה סברה שגם משלם. נאמר את זה, דבר במידע זה לא סברה, דבר במידע זה חידוש. בעצם הוא אנוס, לפחות דיבר את גניבה, ואז עשו של אורס, ואם אתה יכול לדחיבה אותו, אז יש בזה יותר מהחידוש. סוף דבר, עמדת הרמב"ן והרמב"ן, ניתן לעקוף את זה על ידי הסכם. זה מה שכאן התירוץ שהתורת לדרות מובן, כך המחלפיים הוא טועה, אבל ניתן בסופו של דבר ליצור הסכם, לפחות לפי דעתו, ניתן ליצור הסכם כזה, ולמד. הרעיון של הרמב"ן,
שצריך לאיים ושומרים, תהי חסר לגעת. אם אומנם לא מחסר, אבל זה די ממונו שלא נובע מהסרב, מהצדק הפיני של עצמו, כי אני לא הזעתי את החפץ, הגנה מזיק, הקדוש ברוך הוא של האונס. וגם אם פשעתי, הפושע לא כמזיק, אם הפושע כמזיק הוא חייב, אבל אם אני אומר שפושע לא כמזיק, אני בסדר, אני פושע, אבל אני לא הזעתי, זה גאווה, ולכן זה חידוש של תורה חידשה, ופה גם מה מניח, חידוש של תורה חידשה, אני לא אומר שכך חידוש הופך להיות המוסר והצדק הממוני הקלאסי, זה נשאר איזשהו חידוש, ואין לך לא לחידושו, אם כן, גויים לא, אבל אם כן מסכימים שזה תנאי, כן ניתן לעשות תנאים באמונות הזה, ולכן יש גם אמן מסכים שאם יש קבלת שלה מפורשת, גויים שאומרים, יהודים שאומרים לגוי, שאני לא אמרתי קודם, אבל רוב האחרונים, וזה מפורש לקצות, בזמן צדיקי, חושבים דו סדרי. מה שנכון לגוי ויהודי, זה גם ביהודי לגוי. גם אם שחיס לגוי, זה זה היינו אח. סוף דבר, זה בעצם הסברה מהחיל הרבן, האם ניתן לפתור גוי מישורים, וכמעט התחלה, זה לא מפורש בגמרא, יש לנו פה מסור של החיל. אבל כדי להגיע לבית הרמב״ם והרמב״ם, צריך כאמור לייצר את שושן ההלכות הזאת, ואז זה באמת הולך להיות פטור משומר גוי מזכיר, זאת אומרת, בסופו של דבר, פטור משלם. כשהוא הפקיר את שכר חפץ, אתה חייב לשמור כמובן, אבל לא משלמים. אם הגוי שומר יהודי, אם שומר גוי, החפץ נגנב, עושה שכר אינו משלם. כאמור, זה לכן להניח שתשלימי שומרים לא פיצוי, להתבקש, לסרוע וכולי, איזה חידוש, ואין לך כל...